שלום, שלום, בסדר גמור. אני. בוקר טוב. לא צריך לתרגם? אתם יכולים? רק רגע, שנייה, ויקי, חכי שנייה. אנחנו רוצים שזה ייקלט במצלמה. אז זה מיקרופון הזה. בוקר טוב לכם. שמי ויקי, ואני מיוני 2008, שאני הגעתי פה לסרג'ם בזכות מכרה, קרובת משפחה, שהיא המליצה, והיא גם שמעה גם, שנפתח מקום בשם סרג'ם, שיש מיטות ושעושה פה ניסים ונפלאות. אני אחזיק, זה בסדר. אני אחזיק את זה גם. לא, פשוט לא מחזיקה את זה. לא מחזיקה טוב. היא אמרה לי, היא ראתה שאני כל כך הרבה סובלת, הרבה שנים, עם אשפוזים וכל כך הרבה מחלות. היא אמרה לי, בואי תנסי. בואי לנסות לראות מה יכול לקרות. כל כך הרבה דברים עבר וכל כך הרבה טיפולים. תנסי. אני הייתי מאוד סקפטית. אמרתי, מה יכול להיות אחרי כל כך הרבה שנים שאני כל כך סובלת מכל כך הרבה מחלות, מה המיטה יכולה לעשות לבן אדם שכל כך הרבה טיפולים קיבלתי? וכך היה. אמרתי, מה יכול להיות? לנסות. ובאמת הגעתי פה לחברת סרג'ם, ואני הייתי מופלאה, הייתי סקפטית, ראיתי כל כך הרבה אנשים, ושמעתי הרצאות פה, שמעתי את הצוות הנהדר פה שמרצה באמת על כל דבר שיכול לגרום ולשפר את המצב של הבן אדם. ובאתי עם תקווה, אמרתי, אמנם עם סקפטית, אבל עם תקווה גדולה, עם כל כך הרבה סיפורים, אנשים מספרים על עצמם שהם ראו שיפור. ניסיתי, הגעתי למיטה, המיטה זה היה בשבילי נורא, כולם שוכבים, איך עולים למיטה? והמיטה הייתה כל כך, ביקשתי עזרה, שני אנשים היו צריכים לעזור לי לעלות למיטה, לשכב. ויצאתי משם. אני כל כך הרבה מחלות אף סברתי שאני לא ידעתי מה לעשות. ביום הראשון זה כאב לי כאבי תופת. ביום השני, בצוות אמר לי, את חייבת לבוא עם שמחה, שזה ירקל עלייך קצת. ובאמת הבאתי את השמחה הזאת אחרי 4 ימים. הפסקתי עם השמחה. והשתדלתי והתאמצתי עם כל הקושי שהיה. היות ואני סובלת עם כל כך הרבה מחלות, אני סובלת, אני חייבת לקרוא לכם את אני זוכרת בגלל שזה כל כך הרבה. אני סובלת מפיברומיאלגיה. פיברומיאלגיה. סוכרת גבוהה. אבנים בכליות, כליה שלא מתפקדת, אסתמה, צפצופים באוזניים, גלוקומה, כולסטרול, נוירופתיה ברגליים וידיים ואי תחושה בכפות רגליים. והלאה, אני כבר לא רוצה עוד להמשיך. ואני הייתי מאוד סקפטית עם כל הסיפור הזה, אבל באתי. ואני עובדת גם כן עם בעיות עם עמוד השדרה. עמוד השדרה, שזה גבי, צווארי, גבי ומותני. חוליות עם פריצת דיסק, עם בלט, עם ניוון בחוליות התחתונות, ועם, מה עוד אמרו לי פה? עם בלט. כן, לא חשוב, זה כבר יש עוד דברים, אבל לא חשוב כבר, אני כבר לא זוכרת. ועם הצרה של תעלת עמוד השדרה, שזה כאבי תופת. הרופאים כבר אמרו לי, גברת, את חייבת ללמוד, לחיות עם הכאבים האלה. אין מה לעשות.
באתי לאורתופדיה, והאורתופדיה אמר לי, גברת, את חייבת ניתוח, יש לך בעיה רצינית, שזה, את צריכה ניתוח, רק 50% אנחנו נותנים לך ריפוי. ומה עם השאר? אנחנו לא מבטיחים. הם אמרו לי, אם את לא תעשי ניתוח, את תגיעי לכיסא מגלגלים. את חייבת לעשות ניתוח. אני לא הרציתי, לא הסכמתי. אם נותנים לי 50%, מי מבטיח לי שאני לא אהיה גם ככה על כיסא גלגלים? אבל כיסא גלגלים אני לא הגעתי, אבל הגעתי לכאן עם מקל הליכה. באתי לכאן עם מקל הליכה, ובאמת, אחרי תקופה שהייתי במיטה, לאט לאט ראיתי רוגע, הכאבים קצת נרגעו, התחלתי להרגיש את כפות הרגליים שלי, לחוש תחושה. והיו לי הכאבים המעיטו, עם הזמן, הסכרת ירדה לי מ-300 ל-150. הורדתי את הכמות של האינסולין, הורדתי כמות של הכדורים שאני לוקחת. גלוקומה ירד לי לאפס, מ-30 לאפס ירד לי. קולסטרול ירד מעט, לא הרבה. למרות, להגיד לכם שאין כאבים לגמרי? יש, אבל אפשר לסבול. זה לא כאבים שלא הייתי יכולה לסבול אותם. ופה במשך הזמן הלכתי והתאוששתי. התחלתי ללכת יותר נורמלי, התחלתי ללכת צפופה יותר שהייתי עקומה. ובמשך השנים, במשך הזמן, אחרי 3 חודשים יותר נכון, הגעתי כאן בלי המקל. הורדתי את המקל,